אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום, רבות עוד יסופר על כשף הקוסם ששולט בגורל. אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום, גיבורי הקשת בעוז נלחמו לניצחון האור בשחור. אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום, נוגה. שלום לביאור. שלום לביאור. מנהיגנו רשם לזכותו כיבוש. אל תלעג לאנשים בענייני אהבה, שר. הוא לא היחיד שכבש ונכבש, הבנת? כן, הבנתי. אם כי יש קניות מתוקות ממה, שר? שר! שר! לביאור! מהר, שר חולה מאוד! מה קרה? זה נראה לא טוב. הוא נראה חולה לפני שנפל? לא, הוא נראה טוב, ואז פתאום מעד. אולי זה מסוכן. הכניסו אותו פנימה. אני מתמצאת בעשבי מרפא. אוכל לראות אותו? כן, כל עזרה תבורך. בואי איתי. זה לא מועיל. אני משתדלת מאוד, גברתי, אך הוא אינו מגיב לתרופה. אנו זקוקים לעזרת קוסם. לכו, הביאו את קשב. כן, אדוני. מה קורה לרכב שלך? אשת! להב, תסתרק להביא את קשב בעצמך. מה קורה לך? בוא ניסע. אני לא יודע, יש לי סחרחורת. אשת! הוא חם מאוד ויבש. לא תוכלי לעשות משהו? אבירינה? מה המצב, נוגה? לביאור, לא! לא ברור מה זה, אך זה מתדפק. היזהר! לביאור, גם אשת חולה. ולא יכולנו להפעיל את כלי הרכב. מריח כמו כישוף. אקרא לכוח החוכמה. סוד כמוס וגם עצה נגלו את התשובה. מה? סוד כמוס וגם עצה? לביאור, דיברתי עם המשרתים. מתברר שהמגפה הזאת פוגעת רק באלו המשתמשים בקסם. כל השאר עדיין בריאים כנראה. אני שמח בהחלט שלא נדבקת, נוגה. חכי, ברק ורם אמורים לשוב בכל רגע. אסור להרשות להם להיכנס לנווה עתיד. יופי, יופי, זה אחד מימי הציד הטובים ביותר שלנו, לא רם? טוב, כרצונך, ברק. אבל אני חושב שחבל להרוג יצורים יפים רק לשם הספורט. ספורט ומזון, רם. אני ניזון מהציד. מה זה? ברק, רם, הקשיבו. אני מצטער, אך לא תוכלו להיכנס. פרצה מגפה. היא פוגעת במשתמשים בקסם של נווה עתיד. שר, אבירינה ואשת כבר נדבקו בה. נדמה לי שלהב ואני בדרך לכך גם כן. כיצד נוכל אנו לעזור? גשו להר הברזל. בקשו עצה מקשב. יצאנו לדרך! לא ברור לי מה המשחק שלך קוסם, אך הוא נמאס על אבירי השחור. כוח שחור חולה מאוד באופן נפל מהחללית כשפג הקסם שלו. בטל את הכישוף או שתשלם ביוקר, שמעת אותי? מגן השתגע. קשף יכול להעלים אותו. לא אם אנחנו נשתלט עליו. היכונו לטעום את הפלדה! אבירי השחור!
נחשון, עצור אותם! מה קרה? כמה אבירים מצדכם, אך יש דברים חשובים יותר משבירת רהיטים. מגפת קסם פושטת בארץ, והיא פוגעת רק במשתמשים בקסם. ומה התרופה לכך, קשף? התרופה היחידה היא כישוף פלא הדורש שני רכיבים מיוחדים. קרן של חד קרן וציפורן דרקון. קשף, אתה דורש מאיתנו לצוד דרקון? לא נסכים. חזיתי את בוא המגפה וניסיתי לשלוח את אבירי השחור לחיפוש הרכיבים האלה לפני חודש. אך חשבתם שהמכשפה מגפה תוכל לעזור יותר. ואולי לא אסתכן במלחמה בדרקון? המגפה הקטלנית ביותר. מה? קטלנית? אם כך לביאור והאחרים... עזוב את לביאור, ומה איתי? תמות במוקדם או במאוחר, המוות בו יבוא. הסיכוי היחיד שלך הוא להביא את הרכיבים לכישוף שלך, כל שנייה שחולפת היא בזבוז זמן יקר. כן, נתפצל לשני צוותים. בסדר. נחשון ואני נצוד חד קרן, ושניכם תשיגו דרקון. זה לא יהיה קשה מדי, זה אי קטן, אין לחד קרן מקום לברוח. אנשים מתקרבים, הזעיקו את האחרים. מה רצונם? נכון שנשבענו להגן על החד קרן? בהחלט, ודאי. כן, כמובן. אז בואו נקבל את הפרחחים. נחשון נשך את רגלי. הסתכל, יש חור בסירה. נחשון, אטום אותו. זה שלך. שלך! שלך. אבל חשבתי... עכשיו הם נקיים, לפחות בואו החיות, נסתיר את החד קרן. נימפות היער עוד ישלמו על כך. יש גרוע מזה. יכולנו לצוד דרקונים. קשף אמר שהדרקון חם מצרגר קל, אך אין לו כל זכר. נמשיך לחפש. מפלצת בת 100 מטר לא תוכל להסתתר בקלות. חבל שעלינו לעשות זאת. דרקון הוא יצור גאה ונפלא. ספר זאת לעיקר שדרקון שרף לו את הכפר. כן, חבל להרוג דרקון רק כדי להכין תרופה. תבין, או אנחנו או הוא. ונדמה לי שמצאתי אותו. הבט, עקבות דרקון. הוא גדול, מה? כן, אך במעט מזל נתגנב אליו לפני שהוא הספיק. אני מוגן, צא מהר לפני שיגלה אותך. שמעתי אותן. תראה, עקבות חד קרן, טריים מאוד, הוא ודאי לא רחוק. תראה. זה יהיה קל למדי. נחשון, שחרר את כוח ההרס שלך ואנחנו נחסל אותו. לא יודע, מגן, הוא כל כך יפה.
ורק בשביל הקרן. נחשון, הנה אסביר לך. כולנו נמות אם לא נשיג את הקרן הארורה. טוב, בסדר. רשף כשף משמיים, גוף שלם פצל לשניים. אחת קרן, הוא ברח. נימפות היער האיומות. הוא מתקרב אלינו. נחשון, עצור אותו, ייזהר! הוא מתרגז אם אינו מצליח להרוס משהו. קיצי השר ייכנעו, בשריוני אל תפגעו! נימפות יער ארורות, בגללן בזבזנו את קסם המטה. אני אראה לכם מה פירוש לדאוג לאבירי השחור. נחשון, עזור לי, אינני יודע לשחות. מה אתה רוצה שאעשה? תן לי את כף ידך. כף, נמחה לו כף. יש! הידד! נחשון, הוצא אותי מכאן. ערב טוב, מה שלומך ושלום אבירי הקשת? לא כל כך טוב, כשף. סער, אבירינה ואשת חולים אנושים. להב שוכב במיטה, וגם אני אינני בקו הבריאות. איזה שיקוי אתה שותה? שיקוי? זה רק מרק עוף. מרק עוף, מה? זה ודאי לא יזיק. יש חדש בעניין ברק ורעם? שלחתי אותם למסע עם נחשון ומגן כדי למצוא תרופה שתחסל את המגפה. אך המגפה מתפשטת מהר משחשבתי. ברק ורעם עוד יחלו לפני השלמת המשימה. לביאור, מה נעשה? מה שנוכל, יקירתי. כל אשר נוכל. ברק, אני בסדר, רק מעט עמום. חמיצר נתקע בהר, טמנתי לו פח. מצוין. כיצד נשיג ממנו ציפורן? רגע, אשאל את בר בינה. סוד כמוס וגם עצה נגלו את התשובה. רם, מה קורה? זו ודאי המגפה. נדבקתי במגפה, ברק. אוף רם, אוף! לא טוב, אינני מצליח להפך לנשר. זה בהחלט לא היום שלי. רם, קלות רגליים לי כעת מן האויב חישי מלט. תזדרז, ידידי. בוא רם, במעט מזל הם יהרגו זה את זה, ואז נוכל לקחת ציפורן מאחת הגופות. חבל שעליהם להיהרג, רק כדי לעזור לנו. רם, אתה מזון בשבילם, והם תרופה בשבילך. כבר ברור מי המנצח. זה יסתיים בעוד רגע. מסכן חמיצר. עליי להזכירך, רם, שהוא כמעט טרף אותך. אינני מאמין.
עזאזל, הדרקון האחר הוא עף למרחק רב וחמיצר עדיין בחיים. הוא פצוע, חייבים לעזור לו. לעזור לו? רגע, חמיצר, לא אפגע בך. אתה הרי מבין אותי. צעדנו אותך כי פרצה מגפה. ציפורן דרקון, תציל אותנו. אך אתה לוחם אמיץ ולא נוכל לך. אנו מכבדים אותך מאוד. נפצעת, אחבוש את פצעיך. הנה חמיצר, עכשיו אתה בריא. צריך להרוג אותו ואז לתלוש לו ציפורן. לא, זה דווקא לא מגיע לו. עבד לנו הסיכוי האחרון. למען הכבוד, יש להקריב הרבה קורבנות. אמור זאת ללביאור ולאחרים. כך טוב יותר, אתה מתייבש? אני רעב. איפה האוכל? הוא נמצא על הסירה. על הסירה? שנמצאת כרגע בקרקעית הים? לך בה ואגוזים וגרגרי יער, עלינו לאכול. הוא מצא גור של חד קרן. בוא, אל תפחד, הכל בסדר. איש לא יפגע בך. עלינו להשיג קרן של חד קרן, חמודי. אח שלך קטנה מדי לצרכיו של קשף. לך חפש את אמא ואל תפריע לנחשון. אתה אמור לצוד חד קרן, אך נהגת עמו בחיבה ואף שחררת אותו. למה? אנו זקוקים לחד קרן, אך לא לזה ששחררתי. לשם מה הוא נחוץ לכם? כה חשוב לגאוות הציד הטיפשית שלכם להביא אחד למזכרת? לא למזכרת, פרצה מגפה, היא פוגעת בחברינו. הקרן יכולה להצילם. מגפה? אני מתנצלת. חשבנו שבאתם כדי להזיק ולהרע. כשמת חד קרן הזקן והחכם, גילפתי חליל מקרנו. אולי היא תעזור לכם. אך אנא, צאו מהאי מיד. איפה הטיפש הזה? מה עשית עד עכשיו? איפה האוכל? אוכל? האוכל שכחתי. שחררתי גור של חד קרן, מצטער. שחררת חד קרן? אתה בלתי נסבל, נחשון. אתה טיפש כל כך. מה זה? זה סתם חליל. הוא עשוי מקרן של חד קרן. קיבלתי אותו מנפות היער כששחררתי את החד קרן. אני שונא אותך לפעמים. מרגיש טוב יותר? לא. אלמלא אבירותך, כבר היינו מגיעים להר הברזל, וקשף היה מרפא אותך. מה עכשיו? שחרר אותנו! חשבת שהחיה הזאת אבירית? היא כפוית טובה! אני לא מאמין. רגע, דווקא כן. הבט, ציפורן! היא נתלשה בשעת הקרב. חמיצר עוזר לנו! אין טעם, אי אפשר להזיז אותה. כן, המגפה החלה להתיש אותי. היא שלנו, יופי! כעת קרא לקסם המהירות שלך והבא אותנו אל קשף. זה לא קל כל כך. כבר ניצלתי אותו כדי להציל אותך מהדרקון. אז נותרה עוד ברירה אחת. באמת? היכן הם? טיפשים, רק חסר לנו שהם נהרגו. סבלנות, הם מגיעים. אתה יודע, בעצם אין טעם שנחלוק בתרופה עם אבירי הקשת. אבל הבטחנו. אפשר להפר הבטחות. כשיגיעו, הרוג אותם וקח את ציפורן הדרקון. הן הגיעו. יופי, אשמח מאוד לראותם. מגן, תראה, דרקון! אני יודע שזה דרקון אידיוט. חבל שמזימתך הקטנה לא תצא לפועל. מה, מגן? תודה, חמיצר. ברכותיי, קשף.
כמו שהבטחנו, ציפורן דרקון. תודה, רם. אך, אתה חש ברע? מה קרה? נדבקתי במגפה הקשב. במגפה? תיפטרו ממנו, מהר, נחשון, סלק אותו! מהר, אסור לבזבז זמן. מצאתי קרן חד קרן. זרוק אותה לבריכה, נחשון. זוזו לאחור ואומר כישוף. המשימה בזאת בוצעה וסוף הגיע למסע. תפילה אחת נאמר על הפה ואת כולם כך נרפא. תם ונשלם, וטרם נגרם נזק חמור. כלומר, לכוח שחור ולאופל ואף ללביאור ולכל השאר? כן, הם ינצלו עד האחרון. וסתם הנחת לאבירי השחור ללכת. כן, מתוך הכרת תודה וברכה. הם מילאו את חלקם במשימה. בפעם הבאה הם שוב יאיימו עלינו. עם זאת, טוב לדעת שיש כבוד גם בליבות האכזרים. נרים כוסית לגיבורי המסע האמיצים, ברק ורעם, מגן ונחשון. לחיים גיבורי המסע! אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום, רבות עוד יסופר על כשף הקוסם ששולט בגורל. אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום, גיבורי הקשת בעוז נלחמו לניצחון האור בשחור. אבירי האור הקסום, אבירי האור הקסום,